מדינה יהודית, דמוקרטית, יהודית. מדינה יהודית לעם היהודי. יהודית שמגיעים ליהודים. יהודי ליהודים, מה מסובך? מדינה יהודית לעם היהודי. הוא הרוצח של דוב גרידן, הוא הביא את הערבים אז שרצחו. אני יודע, זה מה שאני אומר. הוא אומר, מציל את הנפש שלנו. תראה את הדם, תראה את הדם בטבעת שלנו. זה רושל הוואר או טיפשות, אתה באמת מאמין את זה. בשר בשיניים. אתה באמת... אתה יהודי מרעת רגיל, מצוי, מכירים את זה כבר שנים. אנחנו הקמנו אותם עם יוסף וסולבי. لو جاب لنا يطلع لو ايه يلا تعالينا امتاي يبعث الشرطه يبعث اي واحد يلا مساي الو خلاص انتوا اقعدوا على جنب وبس اقعدوا هان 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 اقعدوا لي هان خلاص اقعدوا لي هان يلا الجيش مش قادر يستعد تعال يا ولاد نكون ما بدنا اليوم مش معانا طيب علو انا مسطع السياره سيارة مين؟ سيارة ال عزوف عزوف اتو عزوف اتو ايه يا حلو نحن لو عشتم بلاقان اما نحن لو عشتم بلاقان نفذوا نفذوا شاهدوا من الغرب אוקיי. עזרא, אוקיי, אנחנו גם יוצאים. הם נהיה שורים. יופי, אני גם יוצא. זה פשוט קאפו, קאפו זה. מציל אותם. מהול. קאפי, קאפו אתה. לשון הרע נגד עצמכם, לשון הרע נגד עצמכם אתם עושים, אלוקים. ישראל, לך אחרי הבעל ולך אחרי השם. הרב הרגשו, בבקשה לך. נכון, נכון. רק תדאג שהם... הולך לחברים שלך, מלא איזה כיף לי. אתה יודע שאסור להוציא את הפלסטינים מהשטח. אסור לכם להוציא צהר להוציא אותם מהשטח, לפי בגץ. הצבא, בניגוד לבגץ, מוציא את הפלסטינים מהשטח. אתה במצב שיש משהו, היה עימות כאן בשטח, אתה יכול לזור או לא? אוקיי. הם גם פיקשו, אגב, את הצמיגים של נאסר נאוואג'ה, איש בצלם ולנו, וגם עובד עבורנו, זה לנו. יש, בטח יש. קיצור, אתה לא מבין, אתה לא מבין. What's Suwed? What is Suwed? תשמור על הפה שלך.
תראה, אני אשמור על הפה שלך. דרך ארץ, הוא בסדר גמור. כולם בסדר גמור. כן. זה מקום שהפלסטינים נכנסו היום לעשות את זה פעם ראשונה מאז 2005. כן, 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 בצומת סוסיא. ב-2005, משה דויטש מסוסיא פלש לשטח. ב-2007 סוף סוף יצא צו שרוב השטח הגזיר לפלסטינים והוציא את, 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 את משה דויטש. אבל בגלל שכבר היה קרם על החלק, החלק של הקרם, זה לקח לנו עד השנה להוציא את האנשים משם. לפני כמה חודשים הצבא הגיעו ועקרו את הקרם. והשבוע אמרו לנו שמותר, אוקיי, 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 בסדר, אוקיי. שלך, מה אתה אומר? לא, אין פצועים. אני מבקש להגיש תלונה. לא, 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 אבל מה שדחוף, כי עכשיו יחליט כמה בדקות הקרובים אם מוצאים את הפלסטינאים או לא. זאת אומרת, הם עומדים בצד, זה צריך להוציא בביפור מהר, שבעוד כמה דקות, פשוט בניגוד לבג"ץ, הם מוצאים את זאת אומרת, הם כרגע בצד של השטח. אורן, תאפשר את זה הודעה שלא יתקפו את האוטו או שם. אוקיי. יש לך תמונה של המתנחל? יש תמונה, יש לנו תמונות שלנו. אתה מכיר אותו? אני מכיר אותו כמה... נציגים של נציג בצלם נאסר נוואג'ה, אני אתן לך לדבר איתו רגע. שודו כאן עם אבא צדיקים של משהו. זה וויינט, נאסר, וויינט רגע. אני... בוא נעשה דבר כזה.